אנחנו נמצאים כבר באמצע חודש אלול. אמצע חודש אלול כבר שבועיים כמעט מאחורינו. אנחנו ניצבים עוד שבועיים לפני יום ראש השנה. החפץ חיים היה אומר, היה איזה אדם אחד, היה לו כיס, איזה ארנק מנופח, והוא היה אוהב את הטיפה המרה, נכנס ברוסיה לאיזה בית מרזח, והתחיל לשתות. אומר שם על זה שמוזג את היינות, תמזוג לי כאן. והוא שותה, וקר שמה, והוא אוהב לשתות את המשקה, זה מחמם אותו, והוא שותה, והמוכר אומר לו, תשמע, זה עולה רובל, מוציא רובל, כך, והוא שותה, והראש כבר מתחיל להסתובב, והוא אומר לו, תן לי עוד כד, הוא מביא לו עוד כד, עוד רובל, תוציא עוד רובל, והראש שלו כבר נהיה קרוסלה, והוא נהיה מסתול, תביא לי עוד כד, עוד רובל, עוד כד, עוד רובל, רובל, כד, רובל, כד, הוא יוצא כמו סביבון, יוצא מהבית מרזח, והוא עדיין מנפנף בארנק ואומר, תראו איזה ארנק יש לי, תראו איזה ארנק יש לי. הוא שיקור, הוא כבר לא יודע, ארנק שלו ריק, ארנק שלו כלום, הוא כבר עיקן אותו. אבל הוא ככה חושב, אומר החפץ חיים, בן אדם, היצר רם שרגיע אותו, מסובב אותו כמו קרוסלה, ועוד יום עובר, ועוד יום עובר, ועוד יום עובר, והוא מנפנף, אני יש לי זמן, יש לי זמן. ראש השנה עוד לא הגיע, הלו חביבי, ראש השנה הגיע עוד מעט. זה מציץ בין החרקים. תדע לך, יצר רע גורם לך עוד יום ועוד יום. תתחיל להתכונן. זה כי תצא למלחמה על אויביך. בן אדם צריך לצאת למלחמה. יש לנו בפרשת השבוע 74 מצוות. חשבון, 27 מצוות עשה. 47 מצוות לא תעשה. 74. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. עד, עד. העדות שלנו זה המצוות. זה הקיום מצוות. לדעת שהחיבור שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא זה על ידי הקיום מצוות. וכשאדם מתחבר לקדוש ברוך הוא כתוב כי עמך מקור החיים. לדעת שכשמתחברים לקדוש ברוך הוא אז זה המקור של החיים. זה אורך ימים, זה שובע שמחות, זה החיבור שיש לנו. כשבן אדם מתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי הקיום מצוות אז אוטומט הדבר הוא מקבל את הברכה. הברכה חלה, הוא כבר קשור לחי העולמים, אנחנו אומרים ברוך חי העולמים. הקדוש ברוך הוא חי העולמים, הוא מחיה את כל העולמות כולם. איך בן אדם יכול להתחבר? אחרי השם אלוקיכם תלכו, ובו תדבקון. אש, זה אש אוכלה, על ידי שאנחנו מקיימים מצוות. סיפר הרב בודנהיים, אתם יודעים, אנחנו רואים היום את המתקנים של הגניזות, ואת הזה, היה יהודי שתקין את המתקן הראשון של הגניזות בירושלים. הוא היה ברוסיה, כשהגרמנים באו ונלחמו עם הרוסים, אז הרוסים היו לוקחים ילדים, הייתה שיירה של טנקים של הגרמנים, והגרמנים היו יורים צרורות. הרוסים לא עשו חשבון, רצו להדוף אותם, אז הם היו שולחים ילדים עם בקבוקי תבערה, ממלאים להם בקבוקי תבערה, ושולחים ילדים בשביל שיזרקו כמויות של בקבוקי תבערה על הטנקים של הגרמנים. הגרמנים היו יורים צרורות, מחסלים בהם, וזה בהם מעניין את הרוסים, יש להם כמו זבובים ילדים, תרוצו. היו מגייסים ילדים, ככה נערים בני 14, היו מאמנים אותם בשביל לרוץ, ואחרי שהם היו יודעים לרוץ טוב, ככה לברוח כמו שועלים, נותנים להם בידיים בקבוקי תבערה, לכו. והגרמנים היה להם מכונות ירייה, והם יורים לכל הכיוונים. ביום מן הימים גייסו את היהודי הזה שסיפר הרב בודנהיים. הוא גייסו אותו, אמרו לו בוא למחנה העבודה, מחנה האימונים, ומאמנים אותו לכושר בריצה. כשהוא היה שם אז הוא ראה הרוסים היו מביאים כריכים, אוכל לכל הנערים שהם היו מאמנים אותם, היו מביאים להם פרוסות, הם היו כרוכות בניירות. הוא מסתכל מאיפה הם היו, מביאים את זה בלניגרד, מלניגרד, ואת הכריכים היו כורכים אותם בניירות של גמרות. הם הלכו לאיזה בית דפוס בלנינגרד, ראו שם ש"ס וילנה, לקחו את כל הגמרות ועוטפים לילדים סנדוויץ', זה עוטפים לו עם ברכות דף ב', זה ברכות דף ג', זה עירובין דף עין ה', זה כל אחד. והוא היה שם במחנה, יהודי, והוא ראה גויים פותחים את הזה, זורקים על הרצפה ואוכלים כמו בהמות. הוא ראה ככה, אמר זה לא העסק, אני צריך ללכת ולאסוף את הניירות. הלך ואסף, עירובין, ברכות, שבת, בכורות,
תמורה, קריטות, אוסף, אוסף, אוסף. והם מתאמנים בריצה. המפקד שם רואה אותו אוסף, אמר, זה מג'נון זה. זה משוגע. מה הוא אוסף ניירות? הוא משוגע זה. אותו אני לא אשלח לרוץ על הטנקים האלה. אני אתן לו בקבוק את המערה ביד ויזרוק אותו עליי. אני אשים אותו פה, שינקה פה את ההשפעה. לפחות הוא עושה משהו טוב. אוסף פה את הזבל בכל המחנה. והוא היחיד ששרד מהמחנה ההוא. כל הילדים הלכו, הגרמנים קטלו בהם, והוא היחיד ששרד. איך הוא שרד? הוא דקדק, עשה מצווה אחת. הוא ראה שיש מצווה אחת שהיא מת מצווה. הניירות של הגמרא מסתובבים פה על הרצפה. הוא יכל להגיד מה אני יכול לעשות, זה שעת סכנה, זה פיקוח נפש, אני צריך לעשות מה שאומרים לי. אני לא עושה חשבונות, אני עושה את מה שהשם רוצה. עכשיו אני צריך לאסוף את הגמרות. אסף את הגמרות וכי עמך מקור חיים. הוא נשאר חי. זה ללמד אותך. עין דלת, יש לנו 74 מצוות. אבל כשאדם לוקח על עצמו את הדקדוק בקיום המצוות, אז תדע לך, אתה כבר יש לך את הברכה מונחת לך ביד. הדקדוק בקיום של המצוות, לא משנה מה לקחת על עצמך, לקחת מצווה אחת שאתה מדקדק בה, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. קנית לעצמך סנגור ליום הדין, אבל מצווה אחת שתדקדק לו. קח לעצמך את המצווה הזאת ותשייף אותה, תייפה אותה. אברהם אבינו היה מיוחד בהכנסת אורחים. אברהם קיים את כל התורה כולה, אבל תמיד אומרים, הכנסת אורחים של אברהם אבינו זה משהו מיוחד. זה כל אדם ואדם. קח לעצמך איזה מצווה אחת שתדקדק בה ותדבק בה על ידי זה בחיי העולמים. זה כי תצא למלחמה, לדעת שהיציאה למלחמה זה במה שאדם לוקח על עצמו עול מצוות. האם זה בן אדם בא מוכן ליום ראש השנה? אומרים, כי תצא למלחמה על אויביך. היה אומר התפארת שלמה מרדונסק, כי תצא למלחמה. בן אדם יש לו בחיים הרבה מלחמות. יש לו מלחמות עם יצר הרע. אנחנו יודעים, חדשים לבקרים, יצר הרע בא, כל שנייה משגע את הבן אדם. בן אדם אומר, אוף, למה זה אנוכי? למה זה אנוכי? אומר התפארת שלמה מרדונסק, כי תצא, אתה יודע בכלל בשביל מה יצאת ובאת פה לעולם? למלחם. לקדוש ברוך הוא לא חסר מלאכים. הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה. הוא רוצה שתילחם. אוי, אבל אני נופל. נפלתי. נו, אז מה אם נפלת? קום! פעם בא איזה חסיד אחד לאדמור להיות אצלו בשבת. בליל שבת שואל אותו האדמור, תגיד לי, זלמן, איך באת לפה? אומר לו, רכבתי על חמור מהעיירה שלי, באתי לפה על חמור. אומר לו, ותגיד לי, ומה קורה אם נפלת מהחמור? חמור השתגע, נכנס לו איזה ג'וק, התחיל להשתולל, נפלת מהחמור. אומר לו, אז אני קם ורוכב שוב פעם על החמור. אומר לו, ומה יהיה אם עוד הפעם נפלת מהחמור? אומר לו, עוד פעם, אני קם ורוכב על החמור. אומר לו, ומה יהיה אם פעם נפלת ככה על יד איזה בוץ וכולך התלכלכת? אומר לו, אז אני קם ונופל, קם ורוכב. ומה יהיה אם עוד פעם? אומר לו, נו רבי, אז מה אתה רוצה? שאני אשכב על הרצפה וישן שם עד שאני אמור? אני חייב לקום. אמר לו, זה מה שרציתי לשמוע. בן אדם כל החיים שלו רוכב על החמור. ויצר הרע מפיל אותו, ומפיל אותו, ומפיל אותו. והחוכמה היא שתקום, נו מה אתה רוצה להישאר שם ליפול? תקום, אז מה נפלת? כי תצא למלחמה, תצא, אז מה? אתה כל הזמן נלחם. אבל הסוף שיהיה, ונתנו השם אלוקיך בידיך. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא ייתן. איך אומרים? שהילדים עושים ככה משחק של תופסת, אז אחד נוגע בשני. אני תופס אותך, אז הוא נוגע לך ביד. אתה נותן לו מכה, הוא עוד פעם נותן לך מכה. זה המשחק שיש עם יצר הרע, כל החיים. רק ותשחק ליום אחרון, שאתה תיתן לו את הצ'פחה בסוף, ולפני שהוא יספיק לתת לך. אבל זה המשחק, זה יצר הרע. ואנחנו צריכים כי תצא למלחמה, יוצאים להילחם עם יצר הרע, ונזכה ונתנו השם אלוקיך בידיך. הקדוש ברוך הוא ייתן את יצר הרע בידיים שלנו. אבל זה כי תצא. בן אדם צריך לצאת. לא להגיד, טוב, יאו, עכשיו, אתה תצא, תהיה מוכן למלחמה. מי שיוצא, הקדוש ברוך הוא ייתן. סיפר את זה על חיים שטיין. הוא סיפר שהם היו במחנות, מחנות ההשמדה, שהם היו ברוסיה, והיה אסור להם לקיים תורה ומצוות. הגיע חנוכה, חפשו שמן להדליק נרות חנוכה, אין שמן. הם החליטו להתגנב כמה בחורים ליד מסילות הרכבת ולגרד את הגריז שעל בסי הרכבת ולהדליק עם זה את הנרות חנוכה.
במשך 4 שעות בלילה בשקט, נתונים בסכנת מוות, אם יראו אותם, יחשבו שהם מטמינים שם מוקשים, יריעה במקום. במשך כמה שעות הם מגרדים את הגריז מהבשר הכלב, מגרדים, מגרדים, מגרדים. גמרו לגרד, חזרו בשלום, באו לבית שלהם, מנסים להעתיק, מנסים להעתיק. אומרים, ריבונו של העולם, עשינו מה שאנחנו יכולים. לא נדלק, אמר להם, בואו נשב ללמוד הלכות חנוכה. ויושבים ללמוד הלכות חנוכה. אחרי 15 דקות נכנס בן אדם, אומר להם, מישהו צריך פה אולי שמן? אמרו לו, באת משמיים, אנחנו צריכים שמן. הדליקו, הוא אמר שעד היום, הוא לא יודע מי זה היה הבן אדם הזה שבא לשם. הוא אומר, אבל אנחנו עשינו מה שאנחנו יכולים. כי תצא למלחמה, אני יצאתי. מסרתי נפש. אחר כך נתנו השם אלוקיך לידך, אחר כך השם ייתן אותו בידיים שלי. אבל אתה תצא, אתה תעשה. זה מה שהפרשה מלמדת אותנו. בן אדם שיצא, בסופו של דבר יקבל. למה שילוח הקן עושים אותו רק ביונים, בעופות טהורים? למה לא עושים שילוח הקן בפרה? אל תיקח את הפרה על העגל, שלח תשלח את הפרה ואת העגל תיקח לך. למה לא, למה אין מצווה כזאת? אומר רב זלמן סורוצקי, דבר מעניין, אז רק היונה והפרה לא? איך תגיע לים הפרה? לא, לא לים, דווקא לים, שעניין בים. כי קרה, הפרה לא נקראת. אז תגיד, היה אחרת. יש, למה? יש מראה טבעי בג'ונגל. זה של בן אדם, שייך? לא, מראה טבעי בג'ונגל? לא שייך של בן אדם, מה פתאום? ברכוש, בטח. מראה טבעי, מה הוא? דבר טבעי בג'ונגל, בג'ונגל לא של אף אחד. יש לך פה מלא מראה טבעי. לא פה, בג'ונגל אני אומר לך. כן, אבל לא... תפקיר את זה, מה הבעיה? אפשר להפקיר. אבל בג'ונגל יש ציפור. כל בעלי החיים בג'ונגל יש למה אי אפשר להגיד גם על זה? תעשה הפקר? למה לא? מי יפסיק פרה ששווה $1,000? אבל שמה זה הפקר, זה יעני טבעי, אין בעלים בכלל. תשמעו דבר מעניין, בעלי חיים כשהם ממליטים, הפרה כשהיא ממליטה, אז היא ממליטה את העגל, היא רואה אותו. כל בעל חי כשהוא ממליט הוא רואה, היונה, עוד לפני שהיא בכלל הטילה את הביצה, היא הולכת ואוספת את הזרדים אחד אחד, הולכת ומשקיעה. אחרי זה היא יושבת ומטילה את הביצים, 12 שעות היא יושבת ביום, הוא ביום, התור ביום, היונה בלילה, 12 שעות, על מה את יושבת? על מה את משקיעה? על כלום. מה היא רואה? 2 ביצים. או תרנגולת, רואה 20 ביצים, לא יודע כמה. על מה אתה משקיע בכלל? לא יודע. אני משקיע, זה השקעה לטווח רחוק. ואחרי 3 שבועות, אז באמת פתאום הביצים בוקעות, ואז היא רואה את האפרוחים שלה. זה הקדוש ברוך הוא אמר, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. כנסת ישראל נמשלו ליונה. אנחנו, שעושים את ההשקעה של המצוות, לא רואים את ההשקעה מיד. אנחנו יודעים, הקרן קיימת לו לעולם הבא. זה לא כמו בעל חי שמיד ממליט, אתה רואה את הגורים, אתה רואה את הבעלי חיים מיד בעיניים, לא, לא. אנחנו משקיעים, אוספים לאט לאט, אוספים עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ומשקיעים. ואנחנו מאמינים, כמו שהיונה יושבת ודוגרת שמה ויודעת, עוד יום, אז האפרוח מתרקם בתוך הביצה, עוד יום האפרוח מתרקם עוד, ועוד יום ועוד. אנחנו נמצאים בחודש אלול. חודש אלול זה 40 יום כנגד יצירת הוולד. הגמרא אומרת שב-40 יום האלו, אז בן אדם יכול לבקש, הוולד יכול להשתנות. עדיין לא הוחלט אם זה בן או בת. זה 40 יום. זה 40 יום של יצירת הוולד. אחרי 40 יום, זהו. כבר... אחרי 40 יום לא שאסור, זה תפילת שווא. לפני 40 יום, בן אדם יכול לבקש. ה-40 יום האלו, אז בן אדם יכול לשנות. עכשיו, ה-40 יום של ה... מראש השנה, מאלף אלול, עד יום הכיפורים, זה 40 יום כנגד יצירת הוולד. זה 40 יום. בן אדם יכול לשנות הכל. גם גזר דין שכבר נכתב ונחתם, בן אדם יכול לשנות הכל. מה שתרצה, הכל משתנה. בא מישהו לרב דון סגל, משגיח מפורסם בירושלים. הוא היה צריך לעבור ניתוח ברגליים. סבל מאוד. אז הוא בא לרב דון סגל לפני ראש השנה. אמר לו, הרב, אני צריך לעשות ניתוח. מתי לעשות את זה? לפני ראש השנה או אחרי? אמר לו, ודאי שאחרי. לפני? מה פתאום?
חכה לאחרי, אולי תקבל רגליים חדשות. אז הוא צחק, הרב, זה מציאות קיימת. אמר לו, אין מציאות קיימת, יש ראש השנה, אין מציאות קיימת, תתפלל טוב בראש השנה. היהודי הזה, כל ראש השנה בתפילות עמד, הרגליים שלו היו מלאות בתחבושות דם, אבל הוא התפלל בכוונה. אחרי ראש השנה הוא בא לרופא, הרופא אמר לו, אין לו צריך ניתוח, רגליים חדשות יש לך. זה ראש השנה, זה כוח. אדם צריך... זה כמו קיים. תפילות. אדם צריך לנצל את הימים האלו. זה תפילות שאדם מתפלל בימים האלו. אדם צריך לקחת את הימים האלו באמת, לדעת שיש לי עכשיו מטען רב עוצמה בים. אתה יכול לשנות אותו לאיפה שאתה רוצה. היה אומר, רב גלינסקי אומר, שבראש השנה, אז הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא בודק? מה הקדוש ברוך הוא בודק בראש השנה? מה המבחן של האדם? אז הוא אמר, יש חלקים, ככה הוא אמר, אמר יש חלקים שבין האדם לבין יצר הרע, יש חלקים שזה שטח כבוש ביד יצר הרע. יש שטח כבוש בידי. אין יצר הרע, לא יבוא ויגיד לי בשבת, סע באוטו. הוא משוגע יצר הרע, גם אם הוא יהיה משוגע הוא לא יבוא אליי. הוא משוגע גם ככה, אבל הוא לא יבוא ויגיד לי סע בשבת. זה שטח כבוש. הוא אומר, אבל יש שטח שזה תמיד מלחמה ביני לבינו. זה נקרא מפורז. תמיד אין בינינו שלום. פעם הוא פעם אני, פעם הוא פעם אני. הקדוש ברוך הוא רוצה בראש השנה לראות כמה סנטימטרים הצלחת לספח לחלק שלך. כמה סנטימטרים כבשת ממנו. יש חלקים שהוא כבש, יש חלקים שאתה כבשת. בוא נראה, יש איזה סנטימטר שאתה כבשת? יש איזה משהו שאתה תפסת אותו? זה הקדוש ברוך הוא רוצה לראות. וזה למענה חלוקים חיים. זה אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תשמע, משתלם לך. זה למענך, תראה, זה טוב. למענך אלוקים חיים, בשבילך, משתלם לך. וזהו, הכי תצא למלחמה. זהו, שאדם יתחזק בדקדוק של המצוות, אדם ייקח לעצמו איזה דבר אחד, ויקבל על עצמו את אותו הדבר בקבלה, ואז ונתנו השם אלוקיך בידיך. כדי להגיד משהו אחד של בעל ההילולה, אז אומר רבי נשחי, על הפסוק בפרשת השבוע, כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה, והיה בן הבכור לסנייה, לא יוכל, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הסנועה הבכור, כי את בן הסנועה הבכור יכיר לתת לו פי שניים. תראו דבר פלא, מעניין? זה עכשיו אני נזכר. האריזה לומר, בכור בתורה, פלפלות, השנה משהו חדש שראיתי. בכור, בתורה כתוב בליבה. אומר האריזל, אני לא ידעתי, אולי אתם ידעתם, אומר האריזל, בכור נותן פי שניים. האות ב' היא כפולה של האות שלפניה. זה כפול א', זה אחד כפול אחד, זה שתיים. האות ח' היא כפולה של האות שלפניה, האות שלפניה זה יוד. עשר. עשר כפול שתיים זה כף. האות רש היא כפולה של האות שלפניה, קוף. בשביל זה הבכור נותן פי שניים. בשביל זה הוא נקרא בכור. לכן זה גם נקרא, זה נכתב בלי וב. בית כף רש. אומר הבן איש חי, יש בין האהובה ויש בין הסנועה. אדם יש לו יצר הטוב שהוא אוהב אותו, יש לו יצר הרע שהוא שונא אותו. יצר הרע נקרא שונא. והיה ביום יש מצוות שאדם עשה, זה בין האהובה, ויש עבירות שאדם עשה, זה יצר רע. והיה ביום הנחילו את בניו, אם אדם עשה תשובה, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הסנועה. אל תחשוב העבירות שלי, אני מסכן, עשיתי עבירות. אם אתה חזרת בתשובה מהאהבה, תדע לך, את הבכור בן הסנועה, את העבירות האלה שעשית מיצר רע, יכיר לתת לו פי שניים. עד רבה, העבירות נהפכו לך לזכויות, אומר רבי נשחי, על עבירות שאדם חזר בתשובה, בן אדם יקבל שכר פה, בעולם הזה. על מצוות בן אדם לא מקבל שכר פה, בעולם הזה. איך זה? אז הוא אומר פשוט, מצוות, בן אדם לא יקבל שכר פה בעולם. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, רגע, אתה עשית ברית לבן שלך? מי נתן לך בן? אני נתתי לך בן. אז אני אומר לך, אתה עושה לא ברית מילה. מי הקדימני והשלם? עשית מזוזה, מי נתן לך בית? אני נתתי לך בית. אומר, אבל בעבירות שבן אדם עשה, לא שייך להגיד שבן אדם יגיד, מי הקדימני והשלם? עשיתי עבירה,
עכשיו אני עושה תשובה, בן אדם יכל להישאר בלי עבירות, בלי, כן, בלי לחזור בתשובה. אבל כשהוא חזר בתשובה, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, אני עכשיו הקדמתי. במקום לחכות לגזר דין למעלה, אחרי 120, אני עכשיו הקדמתי וחזרתי בתשובה. אז מגיע לי שכר פה בעולם הזה. אז הוא אומר, על העבירה שהאדם עשה, והוא חזר בתשובה מהאהבה, יקבל שכר פה בעולם הזה, חוץ ממה שיש לו שם. זה בין הסנועה יקיר לתת לו פי שניים. זהו הימים האלו של ימי האהבה ורצון, נזכה בעזרת השם לנצל אותם ולזכות לקיים, לשמור ולעשות ולזכות לשנים רבות, נזכה לשנה טובה ומבורכת. אמן ואמן.